كي شاعر ميردا يا أوربي خبارو تسبوك عاشيتا أتربا أخارو وغوك نهدا لنعبيك على أزيالي بزمير بارو شغلي أشمش الخوف من أزالي שהתבקשתי על ידי מפקד חיל התותחנים להוסיף בית יותר לוחמני לשיר הזה, שהוא שיר על שלום בעצם, מה זה פרחים בקנה, אבל זה הבית החדש שנודע. ככלות שנים אין קץ, הקרב עוד לא נגמר, בגז עוד מתפוצץ, פשוט הוא בכיכר, אבל אנחנו כאן עם כלי תותח מוכן, עד יום שלום Thank you.